אנחנו במרפסת של מוסללה, בפתיחה של תורה ומלאכה, ארוחה מרגשת כחלק מהביאנל של ירושלים. הערב אנחנו כאן בשביל לספר על בית ספר תורה ומלאכה, שממנו התחילה האומנות בירושלים. יש שלוש עבודות שפזורות בתוך הבניין, שווה לראות אותן. אחת מהן, אי אפשר לפספס, זה פשוט גג ענק אדום, שהוא בעצם קנה מידה אחד לאחד של הבניין שנהרס. כשיוצאים מהבניין בחוץ, יש את התערוכה של קופסה שחורה, הארכיון החסר. אנחנו קופסה שחורה, מייצרים בעצם פלטפורמות קבועות במרחב הציבורי להצגה של אומנות, של הנגשה של אומנות לציבור הרחב. הרעיון הוא שבפלטפורמות האלה כל חודשיים, שלושה חודשים התחלפו תערוכות גם במדיומים שונים, שזה צילום, וידאו, סאונד, פיסול. התערוכה שעשינו היום זו תערוכה לתורה ומלאכה, בית ספר ההיסטורי שהיה ממש פה במיקום של הגלריה. אנחנו רואים צילומים של בתי מלאכה מהבית ספר, ובצד השני שלהם אנחנו רואים תוצרים של כל בית מלאכה. עשינו תחקיר מאוד מעמיק, רובנו במלא ארכיונים, אצל מלא אספנים, סרקנו את האובייקטים במצלמה 360, מתוכם הוצאנו פרינטים בדו מימד. זה בית ספר לאומנות שלם שלא נחקר, לא יודעים מה קרה, לא, אף אחד לא, כולם מדברים על בצלאל, אבל מה קרה 20 שנה לפני כן כבר עשו אומנות בירושלים? איך יכול להיות שלא מדברים על זה? וזאת המטרה של התערוכה הזאת, שנספר סיפור חדש, איפה התחילה האומנות בירושלים.